על הנושא של יקומים מקבילים. עכשיו בוא נשאל מה זה נותן יקומים מקבילים, מה זה נותן? מה זה נותן למי? מה אכפת לי אם יש יקומים מקבילים או לא? מה זה מעניין אותי אם יש בכלל? מה אכפת לי אם יש? מה אכפת לי? מצד שזה לא אכפת. עכשיו, אם אין לך שכל, אתה אומר, וואלה, לא אכפת לי. אם יש לך שכל, אתה אומר, רגע, בוא נבדוק משהו, אולי זה אכפת לי. לך תדע. תראה, נגיד שאני מגלה לך שיש איזה חשבון בנק שיש לך שם כסף. זה לא מעניין אותך? מעניין. יפה. עכשיו, אם זה ביקום מקביל, אתה אומר, תלוי אם אני יכול לקחת את זה משם, נכון? יפה. אז אולי אם תגלה מה זה יקום מקביל, אולי תגלה שיש דרך לקחת את זה משם. מה אתה יודע? לך תדע. למה דווקא יקום מקביל, לא לבדוק עכשיו סתם... כי פה אתה יודע שאין. כרגע. אולי יש דרך שאתה יכול להתחבר לזה יקום מקביל. למה לא? למה לא? יפה. במדע, בעיקרון שיש להם רעיונות, הם בעיקרון בודקים הכל, כי לך תדע לאיפה זה יוביל. אולי פתאום תגלה דרך לאחיות מתים. לך, מה אתה יודע, מה תגלה? מגלים, בודקים, חוקרים, רואים מה מוצאים. מה לי זה נותן לדוגמה יקומים מקבילים? מה זה נותן לי? לי זה נותן, נגיד שיש לי בראש איזו מחשבה שאומרת לי, אולי תעשה ככה וככה, אז אני אומר, וואלה, אולי נעשה. אבל אם המחשבה הזאת יותר מדי מלחיצה אותי, אני אומר, גם בשביל מה אני צריך לעשות? אני כבר עושה את זה ביקום מקביל. עכשיו, אני באמת חווה את זה שביקום מקביל אני עושה. עכשיו, בוא נסביר, וזה משחרר אותך. זה כאילו, אתה כאילו נמצא על האחד. אתה לא מפחד מהגרוע, כי הוא כבר קורה, ואתה לא מחפש את הטוב, כי הוא כבר קורה. אתה באמת צריך לדעת. אתה באמת רואה כמו שאני רואה אותך. אני רואה אותך, אני רואה את עצמי במקום אחר, עושה את כל הדברים האפשריים. כמו שאני רואה אותך, אני רואה אותך, מדבר איתך. אתה רואה מדבר איתך? זה לא בעצם דורות אקוונטים? זה קשור להכל. אבל שתבין שכמו שאני רואה אותך, אני רואה את עצמי ביקום מקביל, עושה... פיזית כאילו? מה? פיזית כאילו? תמונה? כן, פיזית, אני אפילו יכול להגיד לך מה אני עושה. את כל הדברים האפשריים, אני לא יכול לטעות בעיקרון. אין אפשרות לטעות כי אתה עושה את הכל. לא, אני מדבר איתו ברמת המוחשיות, זה הכוונה. אוקיי. מוחשיות, לא רואה, אני לא רואה איפה. למרות שאני גם לא יכול לטעות. איפה? בכל מקום. מה זה איפה? פה, איפה שאתה רוצה, זה מוחשי. נראה לי שזה. הכוונה שזה מוחשי, זה לא סתם, אתה יודע, סיפרו לי שבתדמיין שאלוהים אוהב אותך. לא ראיתי אותו בעולם. לא, לא, אני חווה את זה. החומר כזה, לדוגמה, שהתעסקת אותו לפני התקליט הגדולה? לא, זה כנגזרת. לא, לא, זה קשור, זה גם לפני וגם אחרי. זה בעצם כשאתה אומר שאין הבדל בין מה שיש למה שאין, זה אומר שהכל... אם אין הבדל בין מה שיש למה שיהיה, למה שאין, זה אומר שבכל מקום יש את סך כל הדברים. זה נראה לי. אז זה נקרא יקום מקביל. עכשיו, בוא נסביר מה זה אומר פרקטית יקום מקבילים. מה זה אומר פרקטית מבחינה מדעית? מה זה אומר מבחינה מדעית? לא, אבל הדבר הזה סיפור... הכל סקרן אותי, כן. לא, סקרן אותי. איזה סקרן אותי, זה חקרתי את זה. כן, דרך זה אתה בעצם מנסה להבין מה זה מקום וזמן. כי בעצם, כדי להבין מה זה מקום וזמן, אתה אומר, ואולי יש עוד זמן, אולי יש עוד מקום, אולי זה מקום בתוך מקום. עכשיו זה עובד ככה, אוקיי? יש מרחב מקום ומרחב זמן. זמן זה עבר ועתיד, מקום זה למעלה למטה, קדימה אחורה. בסדר? עכשיו, הזמן הוא אינסופי. מה זאת אומרת, אינסופי, טיסה קדימה, תמיד יהיה לך מחר. טיסה אחורה, תמיד יהיה אתמול. עכשיו, המקום הוא גם אינסופי. טיסה ימינה, תמיד יהיה לך עוד קצת ימינה. עכשיו תגיד, הנה, עד פה אני יכול לנסוע, אבל עד פה פירושו יש גם אחרי. עכשיו, המדענים אומרים, המדענים של היום, לא המדענים אני, כי אני יותר חכם מהם, המדענים של היום... למרות שאני סתירה, אני אסביר, מה הם אומרים? הם טוענים שגם לזמן ולמקום יש גבול. זה מה שהמדענים טוענים. המדענים היום, רוב המדענים טוענים שלמקום ולזמן יש, למקום ולזמן יש גבול. מה זאת אומרת? הם טוענים שהעולם נברא במפץ הגדול, ושבשעת המפץ הגדול נוצר הזמן והמקום, והם טוענים שזה קרה 14 מיליארד, לפני 14 מיליארד שנה בערך. אני חושב על זה כשטות גמורה, כאילו, מה, הם לא חשבו על הקטע של זמן לפני? לא, חשבו, אבל לא חשבו לפני, לא היה כלום. היה, אז היה משהו. לא, לא היה כלום. אני אבל אסביר משהו, תקשיב, אין דבר כזה לא היה כלום. המדענים, אני רק רוצה להסביר איך מה שאני אומר מסתדר עם התפיסה המדעית. התפיסה המדעית אומרת, התפיסה המדעית של היום אומרת שלמקום ולזמן יש גבול. עכשיו, זה נכון שלמקום ולזמן יש גבול, גם אני מסכים שלמקום ולזמן יש גבול, ואני מסכים שלמקום ולזמן של היקום שלנו יש גבול, כמו שאני מסכים שלכדור הארץ יש גבול, ושלמדינת ישראל יש גבול, ושלחדר הזה יש גבול, גם למקום ולזמן של ה... מה זה ולזמן יש גבול? הם טוענים שהזמן התחיל... תפשיב, את רואה פה חומר, יש פה חומר, אטומי, משהו. תחכה כזאת טיפה מן השמאלה.
יש פה חומר, אוקיי? עכשיו, החומר הזה, הם טוענים שהוא לא היה קיים לפני 15 מיליארד שנה. אומרים, לפני 14 מיליארד שנה התחיל להיות אפשרות של מקום וזמן. עד לפני כן לא היה מקום וזמן, היה כלום. עכשיו, מה? עכשיו אני אומר שהם לא, עכשיו אני אומר שמקום וזמן שבתוכו יש את היקום שלנו, יכול להיות שהתחיל לפני 14 מיליארד שנה. אבל מקום תמיד היה, תמיד זה אין סוף וזמן זה אין סוף. עוד פעם. זמן לא קיים, זמן קיים. לא, לא, מה זה זמן? לא, לא, זמן פירושו מקום שבתוכו יכולים להיות אירועים. זמן פירושו מציאות שבתוכה יכולים להתרחש דברים. כל מה שאני מנסה לחדד בפשיטות. ההיגיון הפשוט שלנו אומר שהזמן הוא אינסופי. זאת אומרת, אינסוף. איפה זה התחיל? לא התחיל. המקום הוא אינסופי. המדענים אומרים שזה סופי, ואני אומר שמה שהם אומרים שזה סופי, זה נכון, אולי, ביחס לזמן והמקום של היקום שלנו. כאילו אם אתה אומר, זה היקום שלנו ומחוץ לו קוראים לזה כלום, אז אתה אומר שזה סופי. אבל אם אנחנו נכיר בכך שגם הכלום הוא מקום וזמן, אז גם נקודה סיבולה. אתה מגדיר את זה ככלום, אבל זה לא באמת כלום. זה משהו ממשי, מקום וזמן אחר. חייב שיהיה חומר שישתנה כדי שזה זמן. חייב שיהיה משהו שיכול להשתנות, לאו דווקא החומר. משהו שיכול להשתנות. אני אחדד אותו, החומר שלנו, המוכר לנו, אני מוכן לקבל את זה שהוא קיים זמן מוגבל, והוא קיים במקום מוגבל. אבל מה שישנו ומה שיכול להיות קיים, הוא קיים באינסוף מקום ובאינסוף זמן. זאת אומרת, החומר של מה שאני בעצם בא לומר, שהחומר שלנו הוא לא החומר הראשון, יש משהו בסיסי יותר, שהוא באינסוף מקום ואינסוף זמן. עכשיו, בוא נתקדם קדימה. עכשיו בוא נלך למסגרת ההיגיון הפשוט, האינטואיטיבי, מה שנקרא. ברמה האינטואיטיבית, המקום הוא אינסופי והזמן הוא אינסופי. כאילו, אם לא מספרים לך שיש לזה לפני 14 מיליארד שנה, כמה זמן העולם קיים? כל הזמן. כאילו, כמה זה כמה זמן? מה, אתה אומר, ולפני מה היה? המשיך. וכמה זה רחוק? יש, כמה שאתה רוצה תיסע, אתה תתקדם. כאילו זה היגיון פשוט. עכשיו, בתוך האין סוף מקום בזמן האלה, יש לנו משהו. משהו נמצא. עכשיו, כמה אפשרויות אפשר לסדר את כל מה שנמצא? אין סוף. זאת אומרת, אם יש לנו שטח אינסופי וזמן אינסופי, בכמה אפשרויות אפשר עכשיו, מה כמות הדברים שאפשרי שיהיו? עוד פעם, מה כמות הדברים שאפשר שיהיו קיימים? אין סוף דברים. שאפשר. אין סוף. אין סוף. עכשיו, אם אני לוקח קובייה ואני זורק אותה, אין סוף פעמים, זה אומר שיצא בה את סך כל האפשרויות האפשריות. נכון? לא יכול להיות שאני אזרוק את זה אין סוף פעמים ושתהיה אפשרות אחת שיצאה יותר מאפשרות אחרת או שיש אפשרות אחת שלא יצאה. אם זרקת את זה מאחר שכמות אפשרות, נגיד שאני זורק קובייה, יצא לי רצף, 1, 2, 3, 4. עכשיו, כמה אפשרות יכולות לצאת לרצף? אין סוף, נכון? עכשיו, אם אני זרוק את זה 100 פעמים, יצא לי חלק מסוים אפשרות, אבל אם אני זרוק את הקובייה אין סוף פעמים, אז יצא לך את כל האין סוף אפשרויות. כל ההסתברויות. אם תזרוק קובייה אינסוף פעמים, יצא כל האינסוף אפשרויות שאפשריות לצאת. נכון? זה הגיוני? לא תצא אפשרות אחת, יותר מאפשרות אחרת. אני הגשתי. תבדקי את זה, תחשבי את זה. תראה לי שלזרוק קובייה אינסוף פעמים, כי זה אומר שאתה עדיין זורק. לא יצויר שנדמיין את הקובייה נזרקת אינסוף פעמים, בעצם נגלה בדמיון שלנו, ששום מספר לא יצא יותר פעמים ממספר אחר. לא, בכל זמן נתון יהיה מספר אחד שיצא יותר פעמים יהיה פעם אחת שזה... בכל רגע יהיה מספר אחר. אבל אם ניקח את לפרוס עכשיו, אוקיי, ועכשיו נבדוק מה יצא לנו אחרי אינסוף פעמים. אין בזה אחרי אינסוף פעמים. אוקיי, לפני אינסוף פעמים, מה שאת רוצה. אם נזרוק את זה אינסוף פעמים, זה דברים ידועים. על פני אינסוף פעמים, אז תלמדי את זה אחר כך. תביני את ההיגיון בזה. אוקיי, יש אינסוף אפשרויות. וכל פעם יש אפשרות אחרת, נכון? יש אין סוף אפשרויות, אבל אם יש אין סוף, אבל אם יש לנו אין סוף אפשרויות, וגם יש לנו אין סוף מקרים, אז בסוף זה משתווה, בסוף זה מתכזז. בלך הפוך, אם יש אפשרות אחת שהיא לא בין האפשרויות האלה, שהוא דיבר עליהן, זה אומר שזה לא באמת אין סופי.
אני רוצה להסביר למה היא לא מבינה אותי, ולהראות איך מזה הגענו ליקומים מקבילים. נגיד שיש אינסוף אפשרויות, איך המציאות שלנו תהיה מסודרת. אז מה זה אומר בעצם? שבתוך אינסוף מקום וזמן, יש את כל האינסוף אפשרויות. לדוגמה, האם יש פיל עם שלושה ראשים? אנחנו מכירים פילים עם שלושה ראשים? אנחנו לא מכירים. האם יכול להיות פילים עם שלושה ראשים? יכול להיות. עכשיו, מסקנה, אם יש אינסוף מקום וזמן, כנראה שאיפשהו יש גם פילים עם שלושה ראשים. נכון? אפילו בו. רגע, כן. אם יש אינסוף אפשרויות, ואחת מאפשרויות זה שיהיה פילים עם שלושה ראשים, מסקנה, שאיפשהו בתוך המקום והזמן האינסופי האלה יש גם פילים שלושה ראשים, כי אם אנחנו זורקים את הקובייה אינסוף פעמים ויוצא את כל האינסוף אפשרויות, אני יודע מה אתה רוצה לשאול. אני לא יודע. אולי אני יודע. תכף נראה. אוקיי. לא משנה, אתה לא יודע לשאול. רגע, מה אתה רוצה לשאול? תגיד לו, רוצה לשאול. הוא רוצה לשאול, הוא רוצה לשאול. מה שאת רוצה לשאול? הוא רוצה לשאול. נגיד שאנחנו רואים שיש אפשרות שיהיה פילים שלושה ראשיים, ויש אין סוף מקום בזמן, ולכן אם יש אין סוף מקום בזמן, אין סוף אפשרויות, אין סוף מקום, אין סוף זמן, כנראה שאיפשהו יש גם פילים שלושה ראשיים. אבל את אומרת לא, אבל זה שבתוך אין סוף מקום בזמן יהיה כל אין סוף אפשרויות, זה רק אפשרות. כי יכול להיות שבתוך אין סוף מקום בזמן, לא יהיה את כל אין סוף אפשרויות, יכול להיות שיהיה אין סוף מקום בזמן, שלא יהיה בו כלום. ולא מחויב שבתוך אין סוף מקום בזמן יהיה את כל אין סוף אפשרויות, ולא בתוך אין סוף מקום בזמן. מה? המדענים, לא, לא, המדענים, לא. למה לא? אולי באין סוף אמיתי לא כל הפוטנציאל מתממש. תראה, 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 לא, אולי לא כל הפוטנציאל. מה? אם שהוא מתממש? אין בעיה, אם הוא לא מתממש, האם אנחנו מסכימים? אז זה לא כל האפשרויות. אז זה לא כל האפשרויות, באמת. בסדר. אם הפוטנציאל לא מתממש, זה מה שזה, לא כל האפשרויות. עכשיו אתה בוא תעשה מעשה אמיץ. נגיד לך מה אתה עושה. קח את זה, ותחבר את זה לשם, ותכניס את זה לתן, כי זה עומד לי גם מה. זה מעשה אמיץ. קח את זה לשם. ביקום אחר. חיברתי שלך. אוקיי, מה אמרנו? בוא ניקח את זה ככה. זה שם למעלה. אפשר שנייה להעלות מה שבאתי להגיד, נראה לי שזה מה שם. תעלה, תעלה. זה נראה לי שזה בדיוק מה שאמרת, שאתה אומר כאילו אם יש לי הכפית הזאת פה, יש לה את כל הצורות להיות או ככה או ככה או ככה או ככה רע. כאילו טוב, אם יש... אם נניח זה היקום שיש לו סוף מקום וסוף זמן, אוקיי? והכפית הזאת מייצגת את מה שיש, אוקיי? אז הצורות האינסופיות שלו נניח זה רק ככה, אוקיי? טוב, אבל לא מחויב, אולי בין סוף מחויב, אבל אני צריך פעם אחת. כן, אבל אני, כן, נכון, הבנתי את השאלה, הבנתי את השאלה. עכשיו. מה הוא שאל אותם? סליחה. הוא אומר, למציאות...